לדעתי באמת שיש. קורא לך. אל תיכנעו לכל הטייקונים. הכוח בידיים שלכם, גבירותיי ורבותיי. אפליקציה חינמית חדשה שנקראת שופ רוסטר. הנחות מבוססות מיקום, חביבי. יש לך אייפון? לא. יש אייפון? אין אייפון, אוקיי. יש לך אייפון או לא? יש לי אייפון. נו, תוריד. אפליקציה חינמית. שופ רוסטר? שופ רוסטר. כל מי שיש לו אייפון, עולה. מוזמן להוריד אפליקציה סלולרית חדשה וחינמית שנקראת שופ רוסטר. הנחות מבוססות מיקום. הבעיה שכשאני, אם אני מרים את הידיים, נכנס לי לחריץ, מה אני אעשה? אין מה לעשות דחי, מה זה משנה את החריץ שלי? מי זה, נכנס לי לחריץ, נו. לכל מי שיש אייפון, מוזמן להוריד אפליקציה חדשה בחינמית. אנחנו סטארט-אפ, שופ רוסטר. אפליקציה חדשה לאייפון, הנחות מבוססות מיקום. אנחנו לא ארגון גדול, אנחנו סטארט-אפ, אנחנו צריכים עובדות. אני רוצה להצטלם איתך. בבקשה. אנחנו מבקשים. חפשו אותנו בפייסבוק, בנו. חפשו אותנו בשופ רוסטר.